עתה אני מתכבדת להזמין לבמה את סיגל הדר, מנכ"לית אגודת הידידים, שאמונה על התוויית דרכו של ארגון הבוגרים. בבקשה, סיגל. טוב, ערב טוב. ערב טוב לפרופסור יוסף קלפטר, נשיא האוניברסיטה, בעל החזון ויוזם הקמת ארגון הבוגרים. ערב טוב לסיגלית בן חיון שעומדת כאן. סיגלית, בואי שיכירו אותך, מנהלת ארגון הבוגרים. סיגלית, תודה מיוחדת על היוזמה של הערב הזה. כל הדברים המיוחדים שקורים בארגון הזה זה הראש של סיגלית. וערב טוב לכם, בוגרים ובוגרות יקרים, אנחנו נורא שמחים שאתם כאן. ברשותכם אני אתחיל בשתי שאלות שמאוד מעניין אותנו התשובה שלכם. שאלה ראשונה, מי מכם היה בשנה האחרונה ברחבי הקמפוס? תרימו את היד. וואו, אנחנו צריכים להשתפר, יוסי. אוקיי, זה אחד. והשאלה השנייה, מי ימליץ לילדים שלו או למכרים שלו ללמוד באוניברסיטה? יפה, יותר טוב, מחיאות כפיים, כל הכבוד, אנחנו שמחים. אני פה בכובע של ראש ארגון הבוגרים, ואני אעדכן אתכם בקצרה על הארגון הזה. אנחנו קיבלנו לידינו את המשימה הזאת מידי הנשיא להקים את הארגון לפני כשנה וארבעה חודשים. השקנו אותו כאשר מתוך 170 אלף בוגרים יש לנו קשר רק עם כ-20 אלף. התחלנו בסדרה של מפגשים עם בוגרים מעוררי השראה. לאירועים האלה התחילו להגיע 300 ו-400 סטודנטים. לאחר שנה בדיוק, 60 שנה לאוניברסיטת תל אביב, ונשיא האוניברסיטה מחליט שהאירוע המרכזי של יום הולדת לאוניברסיטה יהיה לבוגרים לדורותיהם. זה קרה ביוני האחרון, אני לא יודעת אם מישהו מכם השתתף, אבל האירוע הזה כבר הגיעו 4,200 בוגרים, ועם הדאטאבייס הגענו כבר לקשר עם 55,000 בוגרים, שזה המון. עכשיו אני מספרת לכם את זה כי א', זה מראה לנו איזשהו פידבק שיש כאן איזשהו צורך. זה קהילה שהיא בצמיחה, זה קהילה צומחת, וזה קהילה שבמהות שלה זה קודם כל יצירת קשר. עם הזמן התחלנו ללמוד קצת את הנושא, אם בשנה הראשונה היינו צריכים טיפה לסרטט, כי כולנו בוגרים, אבל אנחנו לא ממש חושבים על זה, לאט לאט הבנו שיש לנו שתי קבוצות עיקריות. יש לנו את הקבוצה האחת שצריכים אותנו, ויש את הקבוצה שאנחנו צריכים אותם. אוקיי? זה שתי הקבוצות שנהיו לנו. את אלה שצריכים אותנו זה כמובן הבוגרים הצעירים, ואיתם במוקד מה ששמנו לנו כיעד זה לסייע להם בכל מה שקשור לקריירה. זאת אומרת שההצלחה שלנו איתם זה אחד, כמה הם מוכנים, כמה מהם בקשר איתנו, וכמה מהם אנחנו ממש מצליחים איתם בהשמה וכישורי חיים. זה הבוגרים הצעירים. והקבוצה השנייה היא כמובן אתם, הבוגרים שלנו שממוקמים בעמדות מפתח והשפעה בכל התחומים. אפשר לראות כאן נציגים של ממש כל התחומים. איך נדע שהצלחנו בקשר איתכם? חשבנו על כמה דברים. דבר ראשון, השאלה שאנחנו שואלים כל הזמן, כמה מכם בוחרים להמשיך לתארים מתקדמים אצלנו? השאלה השנייה זה כמה מכם שולחים את הילדים שלכם ללמוד פה, שזה מאוד משמעותי לנו. והשלישה, השאלה השלישית, זה מידת המעורבות שלכם הלכה למעשה, כאשר כשאני מדברת על מעורבות, זה השותפות שלכם איתנו, למען הדור הצעיר כמובן. ובמדד הזה אנחנו מזמינים אתכם להיות מעורבים בשתי דרכים עיקריות. אחת, זה שכבר יצא לדרך, זה עם הבוגרים הצעירים, להיות עבורם מקור להשראה ומודל לחיקוי. זה נשמע גדול, אבל מסתבר שאתם עושים את זה נורא בפשטות. באיזה אופן? למשל, הזמנו את חלק מכם להופיע בפני הבוגרים שלנו לאיזושהי שיחה בלתי אמצעית שהייתה לזה השפעה מאוד גדולה עליהם. חלק מכם הופיעו בסרטים שעשינו לבוגרים שלנו וחלק בפורומים שהתייעצנו. זה נורא, זה מפגש שהוא בלתי אמצעי והם נורא צריכים את זה ולומדים מזה. כבר בחדר פה יש כמה אנשים, אז קודם כל מאחוריי זה כבר האנשים שהשנה הזאת השתתפו בפעילויות השונות, ונמצאים פה כמה שכבר נוכחו. אז יש כאן את ארז ויגודמן, שהוא עושה מילואים, אפשר להגיד, בפקולטה למינהל עסקים, באופן קבוע מרצה שם על הבוגרים.
יש לנו כאן את השופט דוקטור יואם דנצינגר, שגייסנו אותו לסרט לבוגרים המצליחים. יש כאן את ידוי אבלונקה, שהוא הופיע באירוע של קריירה, ועוד הרבה דברים נפלאים שאנחנו עושים ומשפיעים. וכמובן ראיתי גם את לימור גולדשטיין, שהופיע בפני הבוגרות שלנו ביום האישה. אז זה דבר אחד, או זה כבר עבר לי לדבר השני. הדרך השנייה להתחבר אלינו זה התוכנית מתחברים פלוס. הפעם אנחנו מציעים לכם להירתם למען הסטודנטים. מתחילת הדרך של הארגון הזה, כשנחשפנו לאיכות הגבוהה והכישורים והיכולת של הבוגרים שלנו, זה לצד הנתונים הקשים שמתפרסמים השכם והערב על פערים בחינוך, שמובילים גם לפערים בהכנסות, ולכמיליון ילדים שחיים בעוני בשנת 2016, היה לנו ברור שלקהילת הבוגרים חייבת להיות גם אג'נדה חברתית. כל כך הרבה כוחות, כל כך הרבה עוצמה, כמו שהנשיא דיבר עליו, צריך לתעל את זה למקומות טובים. בלי שום קשר לתובנות האלה, השנה אוניברסיטת תל אביב קיבלה החלטה מאוד דרמטית והיסטורית. אוניברסיטת תל אביב החליטה שהיא מכניסה את הנושא של תרומה חברתית לקהילה כחלק מהדרישות לתואר. עכשיו זה משהו, אני לא יודעת כמה מכם בקיאים בתחום הזה, אבל זו החלטה מאוד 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 דרמטית. היא בעצם, מה שהיא עושה, היא מציעה קורסים שמשלבים אקדמיה ועשייה חברתית, ותוך 5 שנים כל הסטודנטים לתואר ראשון באוניברסיטת תל אביב יצטרכו לעשות את הקורסים האלה כחלק מסיום התואר. מה שזה אומר, אוניברסיטת תל אביב היא אוניברסיטה שהיא שואפת למצוינות חברתית ברמה בינלאומית, אבל היא גם אומרת, אני אוניברסיטה שמעורבת חברתית, וחשוב לנו שמתוך האוניברסיטה הזאת ייצאו בוגרים שהם לא רק מצוינים ברמה האישית, אלא גם הם מחויבים לקהילה. לדבר הזה קוראים מתחברים פלוס, ומה שאנחנו מציעים לכם זה להיות חלק מהדבר הזה ולאמץ קורסים. הפוטנציאל הוא שבשנה אחת הסטודנטים של אוניברסיטת תל אביב ייתנו 200,000 שעות פעילות למען 50,000 ילדים ובני נוער, שזה המון, זו השפעה שיכולה להיות אמיתית. נמצאת פה רחלי וירשבסקי, שהיא מנהלת היחידה למעורבות חברתית שאמונה על זה, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נשלח לכם מידע על זה ואנחנו נציע לכם להמיץ קורסים, זה בכל התחומים, יהיה לכם, כל אחד יכול לחשוב מה מתאים לו ומה הוא רוצה לעשות. ואני כבר רוצה להציג את הבוגר הראשון שיושב כאן, זאביק פלדמן. אתה מוכן להרים את היד שגם ידעו שאתה נמצא? כן. זאביק הוא בוגר שלנו בראיית חשבון, וזאביק הוא יושב ראש קרן פעמי תקווה, והם הראשונים שתרמו לפרויקט הזה כדי לתת לו בוסט $100,000, ואנחנו מודים לכם על זה מאוד, ומגיע להם מחיאות כפיים. לסיום, אנחנו ניפגש בפורום הזה אחת לשנה. יש לנו דרך ארוכה ביחד. כולנו כאן אולי סיימנו את התואר שלנו מזמן, אך לעולם נשאר שגרירי האוניברסיטה, ממשיכי הדרך ומובילי השינוי. קחו לכם את הערב הזה לחגוג, לבלות ולהתגאות על מי שאנחנו ומה שאנו יכולים עוד להיות. שנה טובה ותודה רבה. תודה רבה לך, סיגל הדר. אכן משימה נעלה לארגון בוגרי האוניברסיטה. כעת אנחנו נעשה משהו נחמד, אנחנו נערוך הגרלה בין כל הבוגרים והבוגרות, כרטיס טיסה במחלקת עסקים מטעם חברת אל על. להענקת פרס לבוגר או לבוגרת נזמין את סיגלית בן חיון, מנהלת ארגון בוגרי האוניברסיטה. אני מקווה שיש פה עורכי דין בין הבוגרים שלנו שיבדקו את הכשרות של ההגרלה. נורית גלרון? לא. דני מרגלית, בוגר הפקולטה לחשבונאות, בוא לקבל את כרטיס הטיסה שלך וספר לנו לאן בא לך לנסוע. חמש דקות, אז באמת לפני המופע של נורית גלרון, א', אני חושב שיש חשיבות רבה בכלל לפורום הבוגרים, גם אני כבוגר פקולטה לניהול מעורב
באופן די צמוד עם פרופסור צבירן. אנחנו מנסים באמת לשלב תוכניות חדשות של למידה בחוג החשבונאות. מקצוע ראיית החשבון עובר שינויים מהותיים בעשור האחרון, ובהחלט אנחנו חושבים למצוא דרכים להתאים את תוכניות הלימודים של החוג, במיוחד כאן באוניברסיטת תל אביב, למה שבעצם דרישות שעולות משוק ראיית החשבון, דרישות שעולות מהמשק, מהחברות. נציגי החברות שיושבים כאן ודאי ערים לזה, ואני חושב שהמעורבות של כל אחד ואחד מאיתנו ביכולת לשנות ולהיות מעורב במסגרת האוניברסיטה, זה בהחלט גם טוב לנו כבוגרים וגם טוב לדור הצעיר. תודה רבה ושנה טובה. כולנו מקנים בך, דני, אבל אחרי המילים האלה אנחנו יכולים להגיד שאתה בהחלט ראוי, ושמהיכרותי עם סיגלית זה לא היה בכוונה. גם שנה טובה ממני. עכשיו אני מתרגשת להזמין את הזמרת הענקית ששיריה עם נכסי צאן ברזל של המוזיקה הישראלית. גבירותיי ורבותיי, בוגרים יקרים, קבלו את נורית גלרון.